סבתא, למה יש לך יד רקובה? זה יד שטיפלה בהרבה ילדים. סבתא, היד שלך רקובה. זה יד שליטפה הרבה ילדים. סבתא, למה יש לך יד רקובה? זה יד שאהבה הרבה ילדים. סבתא, למה היד שלך רקובה? כי אני כבר זקנה. זה יד של אישה זקנה. אבל זה יד שאהבה. זה עדיין יד שאוהבת. גם אותך. סבתא, למה יש לך יד רקובה? זה יד שליטפה הרבה ילדים. סבתא, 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 למה יש לך יד רקובה? זה יד שאוהבת הרבה ילדים, נכדי.